הנה ראינו איך אומר לו יעקב אבינו, אומר, תגידו לעשיו, אם לבן גרתי ויהי לי שור וחמור צאן ועבד ושפחה, דבר ראשון שידע שאני שומר כל המצוות, העיקר הגדול שהאדם יצליח ואף אחד לא יכול לשלוט עליו, זה דבר ראשון, מלמד אותנו יעקב אבינו, אם לבן גרתי בתרי"ג מצוות שמרתי. שמרתי כל תרי"ג מצוות, אחת לאחת. הכל עשיתי כדרך הקדוש ברוך הוא. כל בניי גידלתי אותם לתורה. הילדים אשר חנן אלוהים את עבדיך, הבאתי ילדים בקדושה, בטהרה, עם האימהות הקדושות. איזה חלה, איזה טהרה, איזה נרות, שבת קודש. איזה סעודות שבת. איזה אור עשינו בשבת. ככה אומר יעקב, ועכשיו, ותגידו לו, אז מה, לא למדת מלבן, הארמי, מידות רעות? הלא היית בבית של לבן, אדם רע, אדם שגם אדם שנכנס לאיפה שיש בורסקי, מריח, המוכרח שיפתפס בו בבגדים שלו בורסקי. אומר לו, ויהי לי שור וחמור, לבן, בכל הקהילה שלו, בכל אלה הפושעים שהיו איתו, נחשבים לי כמו שור, כמו חמור. מה, האדם נמצא, רואה חמור, לומד מהמעשים של החמור? לא. החשבתי אותו לפניי כמו חמור, כמו שור, שלא למדתי ממנו. אבל תדעו לכם, ויהי לי שור, קיבלתי שמה שני דברים גדולים. דבר ראשון, זה קדושה, זה אור. קיבלתי בן, קוראים לו יוסף, בכור שורו הדרנו, ויהי לי שור. וקיבלתי בן שעוסק בתורה יומם ולילה, כשור לעול, כחמור למסוי. זה יששכר חמור גרם, איך שהוא יושב ללמוד יששכר, ולכן לא יכולים עליי. ברגע שעם ישראל שומר את הקדושה, כמו יוסף הצדיק, שיודע לשמור את עוד אבק, עוד ברית קודש, וכמו, ואיזה יופי של בעזרת האל ובשועתו שלומדי תורה, אף אחד בעולם לא יכול על עמו ישראל, בפרט הדבר הגדול. אם הבנות מתנהגות בצניעות, מה זה מעלת הצניעות? ראינו, ותצא דינה בת לאה אשר ילדה ליעקב לראות בבנות הארץ. הנה ראיתם איך שלקח אותה, חטף אותה בשכם, שכם בן חמור, ויעשה מעשה נבלה, שלא יעשה. אבל שמעון ולוי אחים כלי חמאס מכורותיהם, איך שהם באו. אבל כל זה הצניעות, היא הייתה צנועה, דינה אין כמותה, הייתה צנועה. אבל מה הם עשו? הם באו, היו עושים תזמורות, כל מיני חינגאות בחוץ, בשביל שהם הכירו שיש ליעקב בת יפיפייה, טובה. אז היו עושים כל מיני תעלולים בחוץ, והיא יצאה לראות מהבית, ואז הם חטפו אותה מן הבית. ככה הם עשו. אתם יודעים, דינה, ביתו של יעקב, צנועה ויושבת אוהלים, כך כתוב במדרש בילקוט שמעוני. מה עשה שכם? הביא נערות משחקות, מתופפות, בתופים מחוץ לאוהל, ויצאה החוצה לראות בבנות הארץ, ושללה ותמא אותה וילדה את הסנת. אמרו בני יעקב להורגה, כדי שלא יאמרו בכל הארץ הזנות בעולי יעקב. מה עשה יעקב אבינו? כתב לה שם, ושלח אותה עם השם הזה על צברה. ירד מיכאל, לקח אותה את הסנאט, הוריד אותה למצרים, לביתו של פוטיפרה. למה פוטיפר? הוא עקר ואשתו עקרה. הוא לא יכול לעשות שום דבר, אין לו כלום. ולכן אמר, פה היא תהיה שמורה, תעבור בבית הזה, והיא תשמר בשביל נמי ליוסף. זאת הזיווג של יוסף. ואז לקחה יוסף לא לאישה. לא סתם, זה הכל עילת העילות וסיבת הסיבות. פלא פלאות. כתוב בתנא דבליהו והביא את זה הרמ"א. אין אישה כשרה אלא עושה רצון בעלה.
לא יהיה תמיד בעלה מזהירה על הצניעות. לא תמיד בעלה יזהיר אותה כל הזמן צניעות. ולא תהיה נפקה ברה ומיה היא בסוררת. אומר לכן, סליחה, הפוך, יהיה בעלה מזהיר אותה, אבל בטוב טעם, בחוכמה, בחוכמת חיים, מזהיר אותה הצניעות, והיא לא תצא. היא צריכה להיות בבית, אלא תמיד תהיה אישה בביתה, צופיה הליכות ביתה, להיות כל היום עסוקה בצורכי ביתה ובגודל בגידול בניה להדריכם בקטנותם בעבודת השם. וכזה מעידו על כמחית, כמחית. כל ימיה להוראו קורות ביתה את שערות ראשה. ושהאישה הייתה רוצה לסרק שערות ראשה, הייתה פרוסת סדין. וזכתה שעל ידי צניעון נולדו ממנה שבעה בנים כהנים גדולים. איך הייתה הסבתא שלנו והסבתות מסרקות שיער? איך הם היו? ראית פעם? נכנסות תחת השולחן. שמים, כן. ממש. אתה יודע, אני יום אחד, לקחה אותי הסבתא שלי, הלכתי לחכם מאיר רפאלי. הוא היה גר, אתה זוכר, חכם מאיר רפאל היה, לא, היה גר בבוחרים, מתחת לחג'י אדוניה. בדרך, הלכה לאחות של חכם מאיר רפאלי. היא הייתה אמא של... היא הסבתא של משה שרגא, רבי יוסף שרגא. היא. כן, היא הסבתא שלהם. זאת אחות, זה הדודה שלי, של סבתא שלי. הלכנו לשם, וסבתא שלי דפקה לה בדלת, והיא נכנסה. היא אומרת לה שתיכנס, בפרסית, היא אומרת לה. אז אני הייתי ילד, גם אני נכנסתי. אז היא צועקת, בורו! מה זה בורו? בורו, החוצה! מה קרה? איפה היא הייתה בכלל? היא הייתה מתחת השולחן. היא מסרקת את השערות שלה. אתה יודע, אתה מבין איזה צניעות, איזה צדיקות, איך הכל היה בצניעות.